כי החליטו לחסל את העיר שכם, ואת חמור ואת שכם בנו הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה מבית שכם ויצאו. בני יעקב באו על החללים ויבוזו העיר אשר תימאו אחותם, את סונם ואת בקרם ואת חמוריהם ואת אשר בעיר ואת אשר בשדה לקחו, ואת כל חילם ואת כל טפם ואת נשיהם שבו ויבוזו, ואת כל אשר בבית. אם כן, התורה מספרת לנו כאן מעשה שמעון ולוי בשכם. אומר רש"י, מה הכוונה בני יעקב באו על החללים? לא ברור, מה זה לבוא על החלל? מה המשמעות? אומר רש"י, לשון קשה, ולכן רש"י מסביר. מה זה באו על החללים? לפשט את החללים. הכוונה לקחת מהחללים מה שהיה עליהם. והוא אומר שככה תרגום אונקולוס. אז בוא נראה תרגום אונקולוס. ובני יעקב, זה על פסוק כף זין בתרגום אונקולוס, כן? בני יעקב עלו לחלצה כתיליה ובזו קרתה. כלומר, לחלצה, כמו כאילו לחלץ, הכוונה לקחת מהחללים מה שהיה עליהם. אחר כך כתוב את צונם ואת בקרם ואת חמוריהם ואת אשר בעיר ואת אשר בשדה לקחו, ואת כל חילם. מה הכוונה כל חילם? הם מתו. אז איזה חילם? מה פירוש חילם? חילם זה לשון חי, אבל הם מתו. אז מה הוא התכוון? עוד פעם רש"י אומר אונקולוס, עוד פעם, מה זה חילם ממונם? בוא נראה באונקולוס, ויד כל נכסהון. אם כן, איך אונקולוס תרגם את חילם? נכסיהם. ככה הוא תרגם. לכן רש"י כותב ממונם. בסדר? הלאה, וכן, ואז רש"י רוצה להביא הפעם הוכחה. למה? כי לכאורה המילה חיל, חיל, זה משמעות אחרת לגמרי. ופתאום פה המשמעות היא, מה זה חילם? ממונם. אז הוא רוצה להביא הוכחות מפסוקים. הוא מביא שלוש הוכחות. וכן עשה לי את החיל הזה, וישראל עושה חיל, ועזבו לאחרים חילם. כלומר, רש"י מביא שלוש הוכחות משלושה פסוקים שאפשר להשתמש במילה חיל במקום המילה ממון. ועוד מילה אחת הוא רוצה להסביר, ואת כל חילם ואת כל טפם ואת נשיהם שבו. מה הכוונה שבו? שבו, לקחו שבו. מה זה שבו? שבו זה יכול להיות הלשון לשוב, להשיב, בדיוק. שבו, שבו, הם גמרו את העבודה בשכם, שבו. או שבי. שבויים. אז איך אתה יודע להבדיל? זאת, איך אתה יודע להבדיל? זה אחד מן הבעיות, אגב, שיש לפעמים בלשון העברית, שיש שתי מילים עם משמעויות שונות, משמעויות שונות, ואיך אתה יודע להבדיל? יש לי תשובה. כתוב שבו ויבוזו. אם זה ביחד, אפשר להגיד שביחד הם לקחו והם יחזירו. זה בא ביחד, זה אותו רעיון.
אותו לא, רעיון. לא. סותר אחד, זה, כאילו איך אתה... לא, זה היה, אם זה היה להשיב, זה היה סותר. זה אי אפשר לשים אותם באותו מקום. מה שאתה אומר, זה תלוי למי שייך החפץ לפני כן. יכול להיות שהכוונה הייתה להשיב מה שלכתחילה היה שלהם. ואז זה מסתדר. מה? תפיו ובני שם זה לא היה שלהם. נכון, זה קצת קשה להגיד את זה. קצת קשה להגיד את זה. אז אליהו אומר שאפשר לדעת, להבדיל לפי ה... אז יש עוד דרך, רש"י מגלה לנו את הדרך. הוא אומר שבו, לשון שביה, שבויים. כלומר, לקרו שבי. וההוכחה, לפיכך, טעמו מלרע. אתם יודעים שיש טעם מלעל, זה מעל המילה, ויש טעם מלרע. אם הכוונה הייתה שחזרו, היה צריך להיות שבו. אבל פה הטעם הוא מלרע, מלמטה, ולכן שבו. לא שבו, חזרו, אלא שבו, מלרע. זה ההוכחה שרש"י מביא. נקרא עכשיו את הביאור. על החללים אין לפרש באו על החללים שעשו בהם מעשה ביה חלילה, אלא לאחר שלקחו את דינה ויצאו, חזרו שוב אל העיר כדי לבוז את שללה. ונטלו את הבגדים אשר על גופות המתים ואשר בתוך בתיהם. האם המעשה הזה הוא חיובי או לא חיובי? זאת שאלה, תכף נדבר על זה. איך הוא מבין מזה מרשי שהם חזרו, הם לקחו דינה, יצאו? זה חידוש של הרב בושקו? לא, כי כתוב בפסוק כבר, ויקחו את דינה מבית שכם ויצאו. כתוב יצאו. צריך לחלץ לפני שאתה... תסתכל מאיר, בפסוק כבר כתוב שיצאו. אז יצאו, אז יצאו, הלכו. מה פתאום עכשיו אתה מוצא אחר כך אותם? לוקחים רכוש, חזרו. הלאה, חילם. חיל היינו כוח. ולפעמים בא במשמעות צבא, כמו חיל פרעה, כוחו של פרעה. בהשאלה מוסבת מילה זו גם לרכוש וממון. זה לא הפשט, אבל נוהגים להשתמש במילה חילם גם לענייני ממונם, שהוא כוחו של האדם בעולם. רש"י מבאר שבמילה חילם כאן אין הכוונה לאנשי הצבא שלהם, מתו, אלא לממונם ורכושם. לחיל רש"י מביא שלוש ראיות מהפסוקים לחיל במשמעות ממון ורכוש. או, אז מה? א', משה רבנו מזהיר את עם ישראל שלא יכפור בהקדוש ברוך הוא אחרי כניסתו לארץ. פן תאכל. מה יכול להביא את עם ישראל חס ושלום לסור מדרך השם אחרי שיכנסו לארץ? מה יגרום לזה? סובה. סובה! אוכל! כלכלה! נכון? אז אומר להם משה רבנו, פן תאכל ושבעת ובתים טובים תבנה וישבת ובקרך וצונך ירביון וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה, ורם לבביך ושחררת את השם אלוקיך, ואמרת בלבביך, כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. רכוש. רכוש. החשש הוא, שמא בעקבות כל הממון הרב והרכוש, יחשוב האדם שהוא לבדו השיג את הכל. אולי זה בעיה אקטואלית קצת, יכול להיות.
הלאה. אחר כך יש עוד הוכחה מעוד פסוק. בדבריו האחרונים בלעם מנבא לאחרית הימים. כידוע בבלעם, בדברי בלעם, יש חזון אחרית הימים. והיה אדום ירשה. לעתיד לבוא, עם ישראל יירש את ארץ אדום. דבר שהיה אסור להם כשיצאו ממצרים. כשיצאו ממצרים היה להם אסור לקחת לא את אדום, לא את עמון ולא את מואב. אז לעתיד לבוא זה יהיה. והיה אדום ירשה, והיה ירשה שעיר אויביו, וישראל עושה חיל. עוד פעם, פירוש הכתוב, את רכושם של אדום ושל שעיר יירש אויביהם, שהוא מישראל. ועל ידי כך ישראל עושה חיל, כלומר מתעשר מכל הרכוש אותו ירש מהם. הוכחה שלישית, פרק ממתת בתהילים מדבר על כך שאין לו לאדם לפתוח באושרו. זה פרק שנוהגים להגיד אחרי שאדם נפטר מן העולם. פרק ממתת למנצח לבני כוח, שהרי הוא לא יציל אותו מיונשו, אלא הוא צריך לשים מבטחו בשם. הבוטחים על חילם וברוב אושרם התעללו. אומרים לאדם, הלו, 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 אתה לא יודע מה מחכה לך. לא עוד מעט תעזוב את העולם. וכתוב שם באותו פרק בתהילים, כי לא במותו ייקח הכל. שם זה כתוב. כי יראה חכמים ימותו, יחד כסיל ובער יובדו, ועזבו לאחרים חילם. מה זה חילם? ממונם. כלומר אין הבדל בין חכם לכסיל, כולם לבסוף ימותו וישאירו חילם רכושם לאחרים. הלאה, אחר כך הוא הסביר את המילה שבו. האם המילה שבו כאן אם היא שורש שוב במשמעות חזרו, או שמה אם היא שורש שבה במשמעות שבי? שתי המילים נכתבות באופן זה, ביד להקל, איך אני יודע להבדיל? רש"י מסביר שמוכרחים לומר שאם היא שורש שווה, שהרי ההטעמה, ההטעמה זה הטעם במילה אם היא לרע, כלומר בסוף המילה, כמו קנה, קנו, בנו, ואילו בשורש שוב ההטעמה היא למלאל, בעברה שלפני האחרונה, כמו קמו, גרו. אוקיי. אבל אני חושב שגם ההסבר שלי הוא הגיוני, שזה בא יחד עם בזו, ואפשר להגיד שאתה לוקח, בבת אחת שאתה לוקח ואתה מרזיע. כן, זה לא סותר, זה גם מסתדר. כן. הלאה. עכשיו, שני בני יעקב פה בביון, זה לא פה, זה על רש"י שכבר למדנו, פסוק קפה, זה משהו על פסוק קפה. שמה כתוב בפסוק קפה, ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי. ואז הייתה קושייה, למה להגיד ששמעון ולוי הם שני בני יעקב? מה, לא ידענו? בסדר? אז רש"י הסביר, ואף על פי כן נהגו עצמן שמעון ולוי כשאר אנשים שאינם בניו. כלומר, היו בניו ולא התנהגו כמו בניו. למה? כי לא התייעצו איתו. אז אומר פה הרב בעיון, שני בני יעקב, כאן אנו נתקלים לראשונה בבעיה שורשית בבני יעקב, והיא חוסך כבוד לאביהם. נראה את זה אף בהמשך, כשראובן מתערב בחיים הפרטיים של אביו. כן, הרבה פעמים שואלים אותנו את השאלה הזאת,
באים ילדים, אומרים שמה יש בעיות וזה, אבא, אמא, אמא, אבא, אמא, אבא, אבא, אמא, מה לעשות? מה התשובה? אל תתערבו. זה לא ילדים צריכים להתערב, מישהו אחר כן, אבל אתם לא יכולים, למה? כי אתם באותה מידה צריכים לכבד את אבא, ובאותה מידה צריכים לכבד את אמא. אל תתעסקו ואל תסתבכו. אז זה רואים, למשל ראובן, הוא התערב, והתורה כועסת. מה אתה מתערב? וכן, כאשר בני יעקב מחליטים שעליהם להעלים את יוסף, כי לא הסכימו עם דרכו של אביו, שבחר דווקא בו. כבר כאן מזהה רש"י, הוא מדגיש לנו את שורש החטא של בני יעקב. זאת אומרת, בנים לא מתייעצים עם אבא שלהם, בעיה. היחס הוא לכל הבנים, לא לשמונה ולמיזה. לכן הוא מביא כמה דוגמאות. כמה דוגמאות. למה הוא אומר כבר כאן? כי זה היה אחרי מעשה ראובן, לא? לא. שמעון ולוי. שמעון ולוי. בבקשה, זה נמצא בדף רש מם ח' פסוק למד, תסתכל. וישא ישראל, ויתה עולו מעלה למגדל עדר, ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וילה ראובן. לא, אבל נגיד... אחר כך. בסדר. אחר כך. טוב, הלאה. עכשיו חלם. בוא נראה על חלם. הבן, שהוא רואה שהאימא שלו, האבא לא מתנהג, כמו שצריך, משהו כזה, זה כואב. כואב, נכון, אבל הוא לא יכול להתערב. בגלל זה צריך לכבד. בדיוק. שכואב. נכון. אם לא, אז מה עשית? אז אתה שואל מה עושים. זה הטבע. כן, ברור. הוא שמח כי קבוצה כבר... מה כזה? אז הוא צריך לבקש עזרה ממישהו מבחוץ. זה כמו אדם. שאלו אותי לפני לא כמה ימים, האם אדם יכול לעשות טיפול באבא שלו ולהוציא ממנו דם, כי האבא צריך לעשות בדיקות, אז כל הזמן צריך לקחת דם, לראות יש לו סוכר, אין לו סוכר, יש פה, אז אמרתי לא, לא הבן, מישהו אחר. בן, בטח, אני לא טיפלתי באבא. אתה לא טיפלת באבא, בטח שלא. צריך לבקש ממישהו אחר שיעשה. הוא צריך לדאוג לזה, הבן. הוא צריך לטפל בזה, הוא צריך להתקשר. בשמה, תעשה, אני מוכן לשלם לך, בוא בבקשה תעשה בדיקה לאבא. אבל הוא בעצמו לא. ואותו דבר מה שאתה אומר, אליהו, זה אותו דבר דומה. אני מבין, שקשה מאוד לבן לראות את המצב הזה. נכון? אז הוא צריך לבקש עזרה ממישהו מבחוץ. זה הפתרון. הפתרון אתה לא יכול בעצמך, יש בעיות שהילדים לא יכולים לפתור. יכול להיות שהם חכמים, אבל הם לא יודעים, הם לא יכולים לפתור, כי זה קשה מאוד כשמטפלים בהורים. אני לא הבנתי למה ראובן התערב במעשיו של אבא, הוא לקח את אשתו של אבא, לא, לקח בילה, אבל... לא, לא כפשוטו. מה פתאום, אתה לא יודע? לא עשה את זה כפשוטו, חס ושלום. אז זה האווירה שחיים על זה, עליה המיטה. לא, העניין הוא שמה שקרה, שאחרי שרחל נפטרה, יעקב עבר לגור באוהל של בילה, שהיא הייתה בעצם שנייה לרחל. אז ראובן אמר, אבא, מה קרה? רחל נפטרה, תעבור לגור עם אמא, לאה, מה אתה הולך לבילה? זה, אז הוא כאב לו, שכאילו
אבא מעדיף את בילה על פני לאה, שלאה היא הייתה הראשונה שהתחתנה עם בן. זה הכוונה. זה הכוונה. אין, בטח. טבעי? גילה, אני לא אומר שלא. אני לא אומר שלא. אני מבין את מה שראובן עשה. אבל הוא עשה דבר לא נכון. איך הביטוי הרב שם שהוא החליף את... הוא החליף את משכב. משכב. כן, זה כתוב. בואו, למדנו, הראיתי לכם את הפסוקים. הלאה, נגיע לשם. חלם. נראה לומר שרשי, כדי להסביר את המילה, פה שמופיעה, ואת כל החלם. אז מה הוא עשה רשי? הביא שלושה פסוקים להוכיח שחלם זה ממונה. נראה לומר שרשי בחר פסוקים אלה כדי להעביר ביקורת סמויה על התנהגותם של בני יעקב במעשה ביזה זה. שלא הסתפקו להרוג את אנשי שכם ולקחת את דינם אחותם, אלא הם גם חוזרים ובוזזים את העיר ואת החללים. או, עכשיו בוא נבין מה הטענה. מה הטענה? רש"י הוא נמנע מלהעביר ביקורת על בניו של יעקב, כמו שהוא נמנע להעביר ביקורת על האבות, זה אותו... לא, הנה הוא כן העביר ביקורת על הבנים של יעקב. שמויה, פה זה סמוי. מה? סמוי. פה זה סמוי, זה סמוי, נכון. עכשיו, נכון, הוא מאוד ניזר, הוא מאוד ניזר, שבטים קדושים. אבל מה הטענה? מה הטענה? אז בואו נלך למגילת אסתר. מה כתוב? שביום 13 ו-14 הרגו... ובזזו את כל ה... הרגו, נכון? את אויביהם. ובביזה לא שלחו את ידם. אתה זה כבר זוכר את המגילה. זה עוד מעט. ובביזה לא שלחו את ידם. למה לא שלחו את ידם? כי המלחמה הייתה מלחמה לשמה. אם אתה עושה מלחמה ואתה אחרי שהרגת נקמה, חמור ושכם עשו מעשה בזוי, נורא, נקמה, נקמה לגיטימי. אבל מה עשית? אתה בא לקחת את הרכוש, אתה חוזר לעיר לקחת את הרכוש, להוריד מן החללים את הבגדים. הופה. רגע, תחילה בשביל זה נלחמת? לא. או, יפה. אז אולי אתה עשית את המלחמה מתוך אינטרס? לא, לא, לא רק, כי מי שהרג ולקח את דינה זה שמעון ולוי. עכשיו כולם מצטרפים, בני יעקב, באים לבוז את ה... כן, זאת אומרת, לא נלחמתם על דינה, אבל אתם באים לבוז. אתה, בגלל שכתוב בני יעקב בקו זין, אתה אומר שזה כל בני יעקב? ככה זה נראה, למרות שאתה יכול להגיד שזה חוזר לשני בני יעקב, זה לא חייב. אז שם היה כתוב שמעון ולוי בני יעקב, עכשיו בני יעקב. לא, אחרי שכינה אותם הכתוב בני יעקב, יכול להיות שכל פעם שעכשיו אני אפגוש במעשה הזה בני יעקב, הכוונה רק להם, זה דורש עיון. אבל מה שלא יהיה, יש פה בעיה. בזה שהם חוזרים לקחת את הרכוש והם חוזרים להוריד מהחללים את הבגדים, כן, כי ההריגה לא נראה טוב. ההריגה של אנשי שכם היא הייתה לפני שהם יצאו. כן, הם הרגו אותם, כן. יצאו ואז חוזרו. זהו, זה העניין. לא, זה לא נראה טוב. אני חשבתי אולי לכתחילה הם קודם כל חילצו את דינה לשים אותה במקום בטוח, הרגו אותם, ואז חזרו לבוז. לא, הם קודם כל
הרגו אותם, הוציאו אותם, וגם אז אני רוצה להגיד לך שזה לא היה פשוט. נכון. זה עדיין לא היה פשוט. נכון. תחליט, למה באת להרוג אותם? כדי להניש אותם. מעשה נבלה. לא כן יעשה בישראל. פתאום אתה לוקר את הרכוש כאילו חסר לך משהו. הרי ליעקב לא היה חסך כלום. הוא בא עשיר מלבן. למה עשיתם את המעשה הזה? עכשיו, מה שפה הרב בושקו מוסיף, זה הוא טוען טענה מעניינת מאוד. הוא אומר שבפסוקים שרשי מביא כהוכחה שחלם זה ממונם, הוא מתכוון להגיד ביקורת. לא סתם הוא הביא את הפסוקים האלה. איך הוא מראה ביקורת? אז זה אנחנו רואים עכשיו. בוא נראה. במעשה זה הם לכאורה שוכחים שהניצחון הוא מהשם יתברך, ולכן אין להם לקחת כלום לעצמם. אתם יודעים שזה קרה, שבני ישראל כבשו ביריחו. למה? יהושע אחד, הוא נענש, הוא קיבל אחר כך חבל הזמן איזה עונש. אבל למה יהושע אסר לקחת כלום מהעיר יריחו? יש כמה פירושים. פירוש אחד, כי העיר נכבשה בשבת, אז הוא אמר לא נהנים ממעשה שהיה בשבת. פירוש שני, כי העיר נכבשה בנס, נפלו החומות, אז אמר יהושע לא מגיע לנו כבוד, מגיע למי שהפיל את החומות. לא כוחי ועושם ידי. בדיוק. זה לא מגיע לנו. אז אותו דבר פה. לכן אין להם לקחת כלום לעצמם. כדי שלא ייקשלו לומר, כוחי ועושם ידי עשה לי את החיל הזה. רכוש מן האויבים יש לקחת רק כאין לקיחת הרכוש על ידי ישראל לעתיד לבוא. כאשר, הנה עכשיו הוא מתחיל להסביר את הפסוקים. מביא פסוק על של בלעם. מה הפסוק של בלעם? שלעתיד לבוא הם ירשו את אדום, נכון? ככה כתוב. כאשר ירשו את עשיו ושעיר לכונן מלכות השם בעולם. אם לוקחים ביזה רק כדי להתעשר, אזי הכל הבל ורעות רוח, כי לבסוף האדם מת. מסביר עד עכשיו את הפסוק בתהילים. בתהילים, כי לבסוף האדם מת, ולא לוקח עמו לקבר את כל רכושו החומרי, אלא ועזבו לאחרים חלם. נוסיף ונאמר שלקיחת הביזה הופכת את מעשיהם של שמעון ולוי לוונדליזם. לשמו, קצת מוגזם נראה לי, כן? ולא כפעולה מוצדקת להצלת אחותם. הכוונה, נראה שחביבי אתה, אז הוא רואה בפסוקים, שמה? שהפסוקים, מה הם אומרים? הם אומרים ככה, הפסוק הראשון שהוא הביא, כן? וכן עשה לי את החיל הזה, כוחי ועוצם ידי הזה ידרדת. שמעון ולוי, התבלבלתם. חשבתם שכוחי ועוצם ידי ידרדת על זה. אחר כך, תבואו ותגידו, לא, אבל לעתיד לבוא, נכון, אבל לא עכשיו. זה בלעם. ואחר כך, וחוץ מזה, הוכחתם במה שעשיתם ונהגתם, שמה? שכאילו הרכוש הוא חשוב לכם לא פחות, אם לא יותר, מאשר הנקמה בחמור ושכם. בעיה. זה בעיה. לפי מה שקראנו, האבנים האלה הם אכזריים. למה? קודם כל, הרגו את כולם. במקום לעשות סדר. הוא עשה את הבריאה הזאת, לא צריך להרוג את כולם. והשני חוזרים ועושים את כל הבלגן, עם הסוחפים את הכל, קוראים את כל...
זה... לא שוכרים, לוקחים. שאתה אומר שזה הבנים של יעקב אבינו, זה תרבות לא מתאימה, זה לא הולך. זה הדיון, זה הדיון. מזכיר לי מלחמת לבנון הראשונה, שבדקו את החיילים כשחזרו לארץ, אם אין להם כלום. אותי שאלו שם. כן, גם אני ביקרתי בתוך אזרח בזמן מלחמת המלחמה, נכנסנו עם הצבא לדרום לבנון, אז לפני שנכנסו, היה לי מצלמה, אז רשמו את מספר סידורי, ואחר כך כשחזרנו, בדקו שאין לנו משהו שקנינו שם. שקניתם שם או לקחתם משם. אפילו בתמורה. החיילים, אני הייתי רב של גדוד, החיילים באו אליי, אמרו, רבנו, כתוב בתורה שלוקחים את השלל, מה לא נותנים לנו פה לקחת שום דבר מהבתים? שאלו אותי. ככה שאלו? שאלו אותי ככה. אמרתי להם, מה הצבא אומר? אומר, הם אומרים אסור. אמרתי, חבותיי, מה שהצבא קובע זה מה שעושים. עכשיו, הצבא הייתה לא עוד סיבה. קודם כל, הם לא רצו שאנשים יתחילו להתבלבל. כי כשאתה מתחיל לקחת רכוש, אתה בכלל שוכח שאתה במלחמה. אתם מבינים? ההוא לוקח טלוויזיה וההוא לוקח מחשב. בכלל כבר שוכח שהוא במלחמה. הבעיה השנייה, מאוד מאוד פחדו שהמחבלים ימלכדו. הם עשו את זה. אנשים היו באים, רואים איזה משהו, לוקחים אותו, בום! היה מתפוצץ הכל, וככה נהרגו אנשים. אז אמרו, אוי ובוי, יתחילו להיכנס, ויהיה פה כל מיני... זה יכול להיות קטסטרופה. אתם יודעים שככה נהרג סגן הרמטכ"ל. סגן הרמטכ"ל נהרג בלבנון. יקותיאל אדם. הוא נכנס לזה בית, ולא בדקו מה קורה בקומה הראשונה. אז נכנסו לבית, לא היה כלום, היה בסדר. פתאום מחבלים מהקומה הראשונה, ירו, הרגו את סגן הרמטכ"ל. יקותיאל אדם. זוכר כמו עכשיו. בארץ שמעו את הדבר הזה, אנשים לא האמינו. סגן הרמטכ"ל נהרג. זה לא צחוק. מה הוא עשה שם? מה עושה? תגיד לי, במלחמה איפה אמור להיות הרמטכ"ל וסגן הרמטכ"ל? זה צהר. בבית, בבית קפה. פלשמה. זה במלחמת לבנון השנייה. ראשונה לא היה דבר כזה. מה אתה חושב? הוא בא לראות את הכוחות, לבדוק את הכוחות. לראות מה המצב, להכין תוכניות. זה התפקיד שלו. זה צהר. אצלנו זה צהר, זה לא... הרמטכ"ל הוא בן 70. זהו. טוב, הלאה. אחר כך, כשיעקב שומע את כל זה, פסוק למד, ויאמר יעקב את שמעון ואל לוי, אחרתם אותי להבישני ביושבי הארץ, בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר ונאספו עליי והיכוני ונשמדתי אני וביתי. אז יעקב בא בטענה מאוד קשה, והוא אומר, אחרתם אותי. אחרתם אותי, בעברית זה לא ברור. מכוער. אבל מה זה לאחר בן אדם? מה אתה אומר, המעשה הוא מכוער, אבל הבן אדם, אחרתם אותי. שבוע שעבר דיברנו על המושג של שקיפות. עוכר ישראל. זה האופר של ז'קוב, עוכר ישראל. אז רש"י מביא שני פירושים. אחרתם אותי, לשון מים מכורים. אין דעתי צלולה עכשיו. בגלל מה שעשיתם, אין דעתי צלולה, אלא אחורה. והאגדה, פירוש שני, צלולה הייתה החבית, ואחרתם אותה, זה משל. מסורת הייתה ביד כנענים, שיפלו ביד בני יעקב, אלא שהיו אומרים עד אשר, תפרה ונחלת את הארץ. ולפיכך היו שותקים.
טוב, מה קרה? הרב, כשיעקב אומר, חכתם אותי שדתו כבר לא נהייתה צלולה, זה לא שהוא לא מסכים איתם באופן מכריע. בלבלתם אותי בקיצור. כן, הוא אומר, לא, הבעיה העיקרית של יעקב זה שהוא אומר עכשיו, תכף נראה, הוא פחד מאוד, יעקב, שעכשיו יילחמו בו. זה בדיוק מה שרציתי להגיד. הפסוק, עד שמגיעים לפריזי זה בסדר, אבל עכשיו שהוא מוסיף ואני מתי מספר, זאת אומרת, גם הממושה שהיה לי, ועכשיו אני מפחד. אני מפחד שאנחנו מספר קטן, וזה, זה לא בסדר, זה מראה שהוא לא רק זה, הבושה זה בסדר, אבל הוא מפחד שיבואו לבחור. הוא לא מתייחס למה שלא היה מוסר, באופן מוסרי. לא. רק שהוא מפחד. נכון. אז הוא אומר בביאור, אחרתם, יעקב אבינו גוער בשמעון ולוי, ובהביע אי שביעות רצון ממעשים. כדי להביע זאת, הוא משתמש בביטוי, אחרתם אותי, שאין משמעותו ברורה. ורש"י מציג שני פירושים להבנת ביטוי זה, לכל פירוש הבנה אחרת לסיבת הביקורת של יעקב. בשני הפירושים מחור הוא הפך של צלול, אך ההבדל ביניהם הוא מה נאחר בעקבות המעשה. מה נאחר? לפי פירוש ראשון, יעקב עצמו נאחר. מעשה זה גרם ליעקב להיראות לא טוב כלפי חוץ, והפך אותו כביכול לבעל דעה שאינה צלולה. כן, אפשר להבין או אחרת, שיעקב עד עכשיו היה אומר, אני יודע מה אני עושה. פתאום אתם באים, עושים מעשה, אני כבר לא מבין מה קורה פה. ב', על פי מדרש אגדה, מעמדה של משפחת יעקב בארץ נאה נאחר, ונכנס לסכנה. עד שעה זו לא הייתה נשקפת סכנה למשפחת יעקב, כי הכנענים היושבים בארץ ידעו שעדיין לא הגיע זמן המלחמה של בני ישראל עמם. לכן הם שתקו. מסורת הייתה בידם שהמלחמה עם בני ישראל תתרחש רק כאשר בני ישראל ינחלו את הארץ ויתבססו בה. ולכן לא חששו מפניהם עד אותו הזמן. אתה ש... תקפתם ראשונים לפני הזמן, כבר בטלה מהם המסורת וההבנה הזאת, והם עלולים לתקוף אותנו בכל עת שירצו. זה מצב שהוא לא ברור. בדיוק, מצב. לפי הפירוש הראשון, יעקב לא במצב ברור, לפי הפירוש השני, המצב לא ברור עכשיו. כן. מתי מספר... סליחה. לפני מתי מספר, אולי אין לנו זמן, אבל יש עיון גדול באחרתם. כן, אנחנו לא נקרא את העיון הגדול. אנחנו נעצור פה, רק אני גומר את הביור של מתי מספר. מתי מספר אמר רש"י, אנשים מועטים, מתים, פירושו אנשים. מקור המילה מהשפה האוגריתית. וכמו... ונחרים את כל עיר מתים, יחי ראובן ועל ימות, והיא מיטב מספר. הצירוף מתי מספר היינו מספר אנשים, במשמעות מספר מועט של אנשים, וכמו בפסוק, ויגור שם, במתי מעט. טוב, בעזרת השם, שבוע הבא נראה את כל הסיפור פה, של העיון של אחרתם אותי. בעזרת השם.